היי, יש לכל הצופים של ישראל בידור, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי. הגעתי לבית של ליאור קוקה סוף סוף לתת לכם הצצה איך הוא נראה, ולא דרך הסטורי. אמרה לי, בואי לקפה, אמרתי לה, קוקה, זה בכלל יום לשייק פירות. בכל מקרה, באתי לכאן כדי לדבר איתה על משפחת קוקה, העונה החדשה, הוודה ומשהו ביניהם. אז יאללה, בואו איתי. כמובן שניקיתי את עצמי באלכוג'ל, ניקיתי את הסוליות, כי אצל קוקה הכל סטרילי. יאללה, בואו. אני לא מראה לכם את הקומה. אנחנו שומרים על החיסיון של הטלנטים שלנו בישראל בידור. לא אכלתי ולא שתיתי איזה 3 ימים, כי ידעתי שבאתי לליאור. לא דופקים בדלת, אני לא הבנתי. מאמי, אני גם ידעתי את הקוד, מפתח. טוב, אז תכף נתחיל באיזה שייק. גם הבנתי שאת עושה דיאטה והשייק יבוא לך בול. אבל קודם בוא נדבר רגע. תקשיבי, הבית הזה ענק. את לא מבינה איך זה פתח לי את הלב. כן? אני הכי שמחה בעולם שעשיתי את הבחירה הזאת שנייה להתנתק מכל הרעש והבלגן, והייתי חיה, ברוך השם, בבניין רבוי בלגן. במרכז תל אביב, כאילו, זה ממש שינוי. באמת שבקרוב אני מוציאה ליין של חומרי ניקיון. אימאלה, יש לי סקופ, אפשר ללכת להכין את הרוזה לך נקניקייה בחלב ממה? תקשיבי טוב, אם את לא תנקי עם המוצרים שלי את הבית, זה יהיה הסוף שלך. אז רגע, איך יקראו לזה? עדיין אני לא אגיד, אבל זה יהיה משהו מטורף. אני חושבת שזה גם סופר מגניב שבחורה צעירה פתאום לוקחת נושא של ניקיון שהוא הכי לא מגניב שיש. נכון, הוא כאילו תחום פחות סקסי נקרא לזה. אבל זה מגניב. את לא בא לך זוגיות? אוקיי, לשם את זה. לשם, בסדר, את רוצה דוך, תהיה דוך, אין לי בעיה, לא לסחור סחור. אז בואי תתני לי רגע שנייה 3 דברים שקוקה חייבת שיהיה בבן הזוג. אין לי עכשיו איזה משהו זה, אבל חשוב לי שיהיה לו קצת זיקה לדעת, זה ממש חשוב לי. יפה, זיקה לדעת, צ'ק. הוא צריך ממש לא להתעסק בשטויות שאני מתעסקת כל היום. אוקיי. כי אני, את יודעת, אנחנו מתעסקות במלא כזה, כן. חרבו דרבו. אין לי בעיה שלו אינסטגרם, אבל שלא יהיה פעיל. בוא נגיד שהוא לא יבין מה אני עושה. יפה, לא לעשות עכשיו סלפי מול המקלחת, אייל ברקובר. בלי להעליב את אייל ברקובר. לא, מי זה אייל, של ההישרדות? כן. לא, לא, לא. חמוד, כן? פונטיודה למסיאנו, דובר ספרדית. לא משנה. לא אייל ברקובר. אוקיי, לא הסטורי. שחרנו את אייל ברקובר, יאללה. זה לא בקטרה, זה לא בקטרה, פשוט אתה לא הטייפקאסט, זה פורמט אחר. ושגם יהיה עסוק בדברים שלו, כאילו. אני עסוקה בדברים שלי, אתה עסוק בדברים שלך, ובערב ניפגש ונתעסק ביחד. ונדבר. מובילה אותי לשאלה הבאה בצורה מאוד... אני לא שומרת מידה. זו השאלה הבאה שלי. לא שומרת מידה. טוב, אז קוקה בעם, עונה שנייה. נכון. את קולטת? הכל קורה כל כך מהר, שאני עדיין לא מספיקה לקלוט שהעונה הראשונה כבר שודרה וסיימנו אותה. נכון, והיום כל הפורמט הוא נהיה יותר מהיר, אתם מצלמים וזה עולה, מצלמים וזה עולה, נורא אינטנסיבי. זה אינטנסיבי וזה משהו שלא היה בטלוויזיה, ואנחנו הכי סופר על זה, זה גם גורם לך להיות יותר עם דרייב, ואת עושה משהו ושבוע אחרי זה את רואה אותו משודר, אז כאילו זה מטורף. זה מדהים. מקבלת את כל הפידבק מיד, שזה לא כמו ריאליטי אחרים שאת מסתכלת על עצמך הכי חצי שנה ואת לא זוכרת מה אמר. נגיד אם היית הולכת להישרדות, רק אחרי חצי שנה היו רואים אותך על האי. נגיד שכבר בדרך בשדה תעופה, כבר היו מחזירים אותי הביתה. נגיד. אבל היית הולכת? לא. בחיים? לא. לא היית הולכת? הציעו לי עכשיו בעונה הזאת של VIP. אבל זה לא אני, כאילו מה לשקר, לבוא וללכת אחרי דקה, אני לא לוזרית. אני אומרת הרחב. כל סכום. כל סכום? כל סכום. יפה. כל סכום. כל סכום. 2 מיליון לא בא. אני לא באה, אני לא יכולה. אני אצא לוזרית ואני לא אוהבת. טוב, ליאורי, אני צריכה שתראי לי איך מקפלים סדין, כדי שפלג ככה יעשה לי גם צ'ק על זה. את חייבת לדעת. וגם אני חייבת ציור בבית, אחרי שאנחנו רואים אותו כל היום בסטורי, הגיע הזמן לראות אותו במציאות. יאללה, נו. אבל את הגיעה יחפה, אין פירורים. לא, זה בסדר, את יכולה. סיור בבית של ליאור. בואי אחריי. דעת שהייתי קטנה, הייתי עושה לילדים בבית ספר, בוא נעשה יום בחיי, והייתי אומרת להם בסוף הלימודים, בואו אחריי. די, נו. טוב. אוקיי, אז כאן יש לנו... שירותי אורחים. שירותי אורחים. שהכל פה עדיין למעלה בגלל שאני אחרי ניקיון. חדר שינה של רועי ונועם. אשכרה. ושל הבן זוג אולי. אולי, אם הוא יעצבן אותי, הוא ישן פה, לא בסלון אחריו. או אם תשמרו נידה. פה יש חדר ארונות. וואו, לא, תקשיבי, זה לא הגיוני. חיים זה לא הגיוני. זה לא הגיוני קצת, אני יודעת. תקשיבי, את יודעת שבחיים שלי אני לא ראיתי ארון שכאילו, שנייה, רק שתבינו, כאילו, זה מסודר לפי גוונים, כן? כאילו, עננים. את מפספסת פה. זה נעליים שנעלת, כאילו. כן.
וואי, אני בעלם. תקשיבי, יש פה ריח מדהים. זה החדר שינה שלי. כאילו בא לי שנייה כאילו לא! לא! למה? לא, כי קצת חושה של בית, חיים. איזה רע! כאילו קצת להזיז. די, די, ירדן, לא, אני מבינה נורא. תקשיבי, ממש בקטנה, רק כאילו קצת לשבור, לשבור את ה... כאילו קצת חושה של בית. תקשיבי, איך יצאה על הקרית? זה שיטה. לא לגעת ולא לעצבן. תחזירי את הכל למקום, ועוד שנייה את יוצאת מפה. ירדן! תקשיבי, זה פיפי. יש פה עוד מלא פירורים. טוב, זהו, די, נגמר. שש, מסכנה, בואו נצא מפה מהר, לפני שהיא תקרא אותה. טוב, ליאור, לא חושבת שזה ייגמר בהיריון חמוד והייתם מתוק וכן נדע ולא נדע, אז הכנו לך אתגר חמוד וטעים. זה גם מתאים לדיאטה. שייק איט, שייק מושלם. זה עוד הזוי שכאילו בסוף את באה אליי הביתה ואת מכינה דברים. תקשיבי מה הולך לקרות, אני הולכת להכין את השייק הזה, זה ייקח לי בדיוק 60 שניות, והאתגר שלך, נשבעת לך, תוך 60 שניות, את צריכה לקפל סדין. בונוס, אם את מצליחה ללמד אותי תוך כדי בכלל עולם. לא, בעצמי אני יכולה ללמד אותך תוך כדי, זה נראה לי סיפור. טוב, יאללה, מוכנה? את רוצי תביא סדין. שנייה, אבל תסבירי לי תוך כדי, אני לא מבינה. נשים פינה לפינה, ואותו דבר בצד השני. כן. 40 שניות נשארו. רגע, עכשיו את שתי הפינות. די, את מלחיצה אותי, ירדן, אני לא יכולה ככה. 35. תורסת לי את כל המוניטין. אוקיי, זה לפה, זה לפה. הצלחתי, תודה רבה. עכשיו, עוד 20 שניות. תראה לי לא שומעים, ליאור, רגע. די, את מוציאה אותי. 4, רגע. 3, 2, 1, יפה. לא, יצא חמוד, זה לא אני. יפה, יצא מעולה. והנה, אני מוכנה עם השייק. איך הכנת את זה באותו זמן? תקשיבי, זה הכי קל בעולם. את קולטת שהפירות מוכנים כאילו בתוך השקית, זה גאוני. הנה, אני לא מטפטפת. יש לך כאן ליצ'י, אננס, חלב קוקוס, תמר מג'הול, וקוביית וניל, ואפילו זירי צ'יה. הפסקת אוכל. אימאלה. טוב, ליאור, את מוכנה לאתגר הבא? מוכנה. הוא אפילו יותר פשוט מהאתגר הקודם. נו. אז עכשיו את צריכה ב-60 שניות פשוט לסדר את כל הבלגן שעשיתי. מוכנה? 3, 4 ו... עשית הרבה בלגן, ברוך השם. הוא עוד קורה. זה לא יפה מה שאת עושה, ירדן. אוי, שכחתי את המים. אוי, טיפות, ניצזו על השיש. אוי, הם שום ניצזו. טוב, סתם. נורמלי. תשאירי לי שיר, ליאור. מה השירה? בדה כדה דה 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 צ'וקם בומבה דו קודם כל, זה יופי. למה? יש פה מים. זה הרבה שאת נוכל. וואו, אימאלה. די! טוב, די, די. מה, תהיה בגן? די, כן, הרגעתי. טוב, ליאור, אני מה זה כיף. יואו, איזה וואג' עצבני. אני רוצה להודות לך, כמובן שכל המארזים של שייק איט נשארים אצלך, חוץ מההוא עם הליצ'י, כי הוא היה לי מאוד טעים, ואני... את השירה גם אותו. לא, אני רוצה אותו. ואז שתבואי, נפנק אותך. טוב, בסדר. אז כל המארזים נשארים אצלך. תודה לשייק איט, תודה לך, ליאור. תודה לכם שהייתם איתנו. היה לי כיף. הוא בא לשנייה כאילו, לא! והיה מושלם. ביי! עשיתי לך כלים. נכון, פרה עליי.